נתונה לנו פונקציה 2x מינוס 8 כפול שורש x, מה תחום ההגדרה? בתחום ההגדרה, פה יש לנו שורש, השורש חייב להיות חיובי, 0 ומעלה, מותר להיות 0 וחיובי, אסור לביטוי מתחת לשורש להיות שלילי, לכן אנחנו נגיד ש-x גדול וגם שווה ל-0, בניגוד לפונקציה רציונלית שיש מכנה שה-x, המכנה שונה מ-f, אסור לו להיות 0, בשורש מותר 0 ומעלה, אסור שלילי. 0 הוא לא מספר חיובי, 0 זה 0, מה שמעל 0 זה חיובי, מה שמתחת ל-0 זה שלילי, תזכרו את זה. מצא את נקודת הקיצון הפנימית של הפונקציה וקבע את סוגן. נקודות קיצון פנימית זה בעצם הנקודות קיצון שאנחנו מוצאים על ידי השוואת הנגזרת ל-0. אז קודם כל בואו נגזור ונשווה ל-0. בואו נרשום רגע פה בצד, נגזרת של שורש, זה 1 חלקי 2 והשורש. האחד הזה זה לא סתם אחד, אלא זה הנגזרת הפנימית, זה הנגזרת של x. ככה זה מופיע בדף נוסחאות. עכשיו אנחנו יכולים לגזור. הנגזרת של 2x זה 2, והנגזרת של 8, מינוס 8 כפול שורש x זה בעצם מינוס 8 כפול הנגזרת של שורש x. כלומר, נכתוב את זה רק יותר יפה, 2 מינוס את ה-8 נעלה פשוט למעלה, או שאפשר גם לצמצם פה את ה-8 עם ה-2, אבל נעשה את זה אולי אחר כך, 8 חלקי 2 שורש x. או אפשר לצמצם את ה-8 וה-2, 2 מינוס 4 שורים, ככה זה נראה יותר יפה. עכשיו אנחנו משווים את הנגזרת ל-0, y tag 0 כדי למצוא נקודת קיצון. ונעביר את זה אגף והוא יהפוך לפלוס. נכפיל את שתי האגפים בשורש x, פה זה יצטמצם, יישאר 4, ואנחנו מכפילים גם את זה 2 שורש x. נחלק את שתי האגפים ב-2, נקבל שורש x שווה 2. אם נעלה את זה בריבוע, נקבל ש-x שווה 4. אז הנקודה החשודה כקיצון היא x שווה 4, נציב בפונקציה המקורית ונמצא את ה-y. פונקציה כש-x שווה 4, איפה שיש x אני שם 4. קיבלנו מינוס 8, כלומר נקודת הקיצון היא, החשודה כקיצון היא 4 מינוס 8.